הרגשתי שונה מאז שאני זוכרת את עצמי. הגעתי למקום מאוד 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 נמוך. הייתי כמו האנשים השקופים האלה. אף אחד לא ראה את הקושי שלי. בגלל שנאה בלב, בגלל שלא מקבלים את האחר. אני חייבת להיות כנה ואמיתית איתכם. יש משהו שהופך אותי לקצת שונה. אני לא יודעת איך תקבלו את מה שאתם הולכים לראות בעצם. טוב, הגיע הזמן שקצת נדבר. מאוד מפחיד אותי שאני לא אצליח להיות אימא, כאילו. אימא, אני הומו. רק אל תישארו עם כל הרגשות האלה לבד. כולנו מיוחדים, והגיע הזמן שנקבל את זה. להקשיב עם הלב.